לא בכל יום המצלמות שלנו מורשות להיכנס למתקני האימונים של היחידות המסווגות ביותר של המשטרה, במיוחד ביום שבו הן מתחרות אחת בשנייה. מטרת התרגיל, לחלץ מתוך כפר פלסטיני חטוף שמוחזק ביד חמושים. יחידת המסתערבים של מג"ב יוצאת לדרך. התחנה הראשונה, תחקור משתף פעולה מתושבי הכפר. איפה הוא הלך? איפה הוא הלך? בוא תראה לי. עם המידע שבידיהם, המסתערבים ניגשים לפעולה. ויימן מזה בחמוש. הכוח נחשף בגלל טעות מודיעינית. הלוחמים מצליחים להגיע אל החטוף, אבל הוא נפגע בחילופי האש ומת. מתחילים מחדש, הפעם אלו הגדעונים, יחידת העילית של אגף החקירות והמודיעין. איזה בית, כמה קומות יש שם? גם הם בוחרים בדרך ההסוואה. מי יש שם? מי יש שם? מי תבין אדם? אחמד, אלמנדוב. המשטפים מספקים מידע קריטי לגבי מיקומו של החטוף. יש לנו בית בצד שמאל, איפה שהעץ הירוק תכף תראה, ארבעה מחבלים כפי הנראה. הכוח הורג את כל המחבלים, אבל גם החטוף סופג אש קטלנית. לזירה נכנסת היחידה השלישית, הימ"מ, כנראה אחת היחידות המובחרות בעולם, וכעת המוניטין שלה עומד למבחן. שיטת הפעולה שונה לגמרי, אצל הימ"מ לא מתחפשים, אלא מחפשים. במהירות ובעיקר ביעילות רבה, הכוח מאתר את החטוף ושולף אותו החוצה. מקי. בניגוד למציאות, בתרגיל הזה התוצאה הסופית היא לא העיקר. בימים הקרובים ישקללו אנשי מחלקת הטרור והפסד של המשטרה שאחראים על התרגיל את הנקודות על דרך החשיבה של הלוחמים, היצירתיות, איכות הפגיעות במחבלים והשגת מודיעין איכותי תחת לחץ של זמן. כרגע, לכל היחידות יש סיכוי לא רע לזכות בתואר היוקרתי הטובה ביותר מהטובות ביותר. הפסקה אחרונה ואחריה בדיקת